מערכת שינוי תורה שעל ידי כל הלשון. נע הקישור את כל זה. שלום. תחב את הנושא של השיעור שתחב את ההגנית בסדום. הרב אמרון גרויס גינאי צוות שמש עדרי. ולשמע הפרצוף, אנא הקיטו כותרת לשיעור זה. ובסיומה הקישו על חמש. בסיום השיעור אפשר להקיש 9-9 כדי לתקן את הכותרת. שיעור בבאר מים חיים, חף אלול, תפשין, פדלת. איתכם עוברים למצב המדלה עד תחילת השיעור. כאשר איתכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על חמש. אתה איתי? כן. איתכם עוברים כרגע לשיעור. אתם מסביב. בסיום, נתקו את הקו. לילוי נשמת, לבנת בת יעל. כן. שתהיה מליצת יושר על כל המשפחה ועל כל עם ישראל, שתעלה מעלה מעלה ולא תשכח מאיתנו. היום היורצייט של הרב שלי, רב משער אפרים, זכרונו לברכה, קודש קודשים, רב משער בן ישראל. אתם ניצבים היום. אמרו היום אינו מובן, כי אינו מובן באיזה יום. ורש"י ז"ל פרש יום מיתת משה. שזה זין אדר. אתה יודע שכל העניין של זין אדר לא מבואר בתורה שבכתב, רק זה קבלת חז"ל. בתורה שבכתב זה לא מבואר. היורצייט היחיד שכתוב בתורה זה? אהרון. אהרון הכהן. מתי? אהרון הכהן זה ראש חודש אב. ועל זה אומר, איך קוראים לו? רבי אלעזר רוקח, בעל מעשה רוקח. למה היורצייט של משה רבנו כתוב לא כתוב בתורה, והיורצייט של אהרן הכהן, כן? אומר, כי בשביל רוצים שחודש אב, שיתאבלו. לכן, אז כתוב בתורה היורצייט שזה ראש חודש אב, שהכוונה משנכנס אב, מעטים לשמחה. אבל חצי אב, לא אב שלנו. זה כבר דיברנו בשיעורים שזה רק חצי אב. אבל... אבל לכן היורצייט של משה רבנו לא רוצים שימעטו, זה באדר. רוצים שישר המשניח סדר מערבים לשמחה, לכן זה לא כתוב בתורה. יפה. הרוקח כותב, הרוקח. מה זה רוקח? דרך אגב, יש עוד יורצייט שזה לא ברור, יורצייט של מקובל שהיורצייט של רחל אימנו זה י"א חשוון, וזה לא כל כך מסתדר עם הפסוקים, שכתוב שהיה עת הגריד, זה כאילו בקיץ. עת הגדיד? הגריד. גריד, מה זה גריד? בעוד כאילו, מתי יש איזה זמן נעים, זה לא החורף. אבל זה לא כל כך קשה, כי לפעמים י"א חשוון, בתחילת החורף זה עדיין מזג אוויר טוב. יום יפה, אתה יודע מה זה יום יפה? יש איזה בדרן באמריקה, הוא שאל אותי תמיד, תגיד לי, מתי מחר יהיה יום יפה? אני שואל אותי למה אתה צריך לדעת? הוא אומר, כי אשתי אומרת לי שבאיזה יום יפה אני אעזוב אותך. אז עוד יורצייט של רב שמעון בר יוחאי, שמקובל שזה בל"ג בעומר, וזה לא כזה, אין כזה, אין לזה מקור ממש. אני חושב, המקור הראשון זה החידה, אבל זה לא משהו ברור. יש ביקורת על זה. אם באמת היורצייט שלו וזה. מה שכן היה בל"ג בעומר, שהפסיקו למות תלמידי רב עקיבא, וגם קשור לרשב"י, שהרשב"י גילה את האיתרא, הוא גילה, אבל אם הוא נפטר זה קבלה, אני חושב שהחידה הראשון שמביא את זה, אבל אין לזה ממש מקור. יש על זה ביקורת. עוד יורצייט שזה לא ברור. לא ברור, כמעט ברור שזה לא נכון, שרב מאיר בלנס בפסח שני, י"ד ניסן, אומרים שאין לזה שום מקור בעולם. אומרים שזה היה כזה חפלה שהיו נוסעים למירון, מירושלים, לקח כמה שבועות בזמנו, כשלא היה רכבים. אז יצא שבערך בי"ד אייר היו בטבריה. אז היה צריך לעשות איזושהי חגיגה. אז המציאו שזה יורצייט של רב מאיר בלנס, ככה אומרים. אוקיי. ואני רואה בדרך רמזי התורה, כי לחכמינו ז"ל אמרו, ישראל נכנסים תחילה לדין ואחר כך אומות העולם. הרי ראש השנה דנים גם את אומות העולם, אבל קודם דנים את עם ישראל. למה?
ואומרו מה איתם? מקם דלייף יש חרוי נף. אחרי שהגויים נכנסים, הם כבר דנים אותם, זה לא עושה מצב רוח לקדוש ברוך הוא, שורים את השטויות מה שהם עושים, זה לא עושה מצב רוח כביכול, כביכול. אז לכן קודם דנים את עם ישראל. ונראה לא מה אותם בזה, והוא על דרך משל למלך שרצה לעשות הקטע מלוכה, יקר הערך למוד מופז ומשובץ, ואבנים תורות יקרים מפנים כיד המלך. ונעבור כמלאכה רבה ויקרה, לא מסרה לכל העובד עבודת עבד, לא מי שעושה ספונג'ה יכול לעשות... יכול לעשות כתר למלך. כי אם לנקייה הדעת, אנשים אינטליגנטים, משכילים בחוכמה, ויודעים מלאכת מחשבת, לעשות בזהב הכסף, למלות במלות אבן. הכל בידור על ידור בתפארת רבה. ולעבור שמלאכה כזו צריך מנוחה רבה, ויישוב הדעת גדול שלא לעשות טרדות עבודות אחרות במלאכם, כי אם זאת המלאכה. כי אם שזה יהיה מרוכז רק בזה, שלא יהיה לדאגות אחרות. וזאת המנוחה. על כן בנה המלך פלטין גדול מפואר ומהודר כאיך על המלך, ובו דירות מיוחדים שונות זו מזו, וכולם זקים ונעים ללמוד המרחיבים דתו של אדם, ושיב בעלי המלאכות האלה בתוך הפלטין של הזה, לשבת שם לעסוק בעבודתם במנוחה ונחת לעשות עבודת המלך, שאם יעשו את זה מהבית שלהם, שגרים באיזה חורבה שם, לא יהיה להם יישוב הדעת, אז הם צריכים לשבת בהרמון. ואולם, כי האנשים מהאימא מצטרכים למה שאדם על אדמה מצטרך לאכול ולשתות וללבוש וכדומה. מצורך אליו, אם ילכו לבקש אוכל המון שער צריכה, ואחר כך לפרוט ולבשל ולרוג על מלבוש, הרי מבטל בזה רוב היום הכולו, ועבודתן מתי יהיה נסית. אם הוא יצטרך קודם כל לעבוד, ועל כן בנה המלך בסביבות הפלטין הזה כמה בתים מרובין, והושיב עבדים משרתים שישרתו את בעלי המלאכות האלו, שיהיה להם הכל מוכן, שיוכלו להיות מרוכזים רק בזה. ויכינו להם הכל של הכל, ויעשו להם כל הצורך להם לבתים, עד שיבוא להם מלאכות פנויים מכל וכל, שלא יצטרכו לעשות על מחשבתם שום עסק אחר, רק עבודת המלך. למה? כי לעשות כתר, זה צריך להיות מרוכזים. כי עבודה גדולה היא עשיית כתר המלוכה. וצריך חוכמת לב במאוד לזה לעשותו שיהיה רצוי מקובל. זה המלך הגדול. וציווה המלך את העבדים המשרתים במאוד עליהם, להכין להם כל הצלחותם כרצונם, ולעשות להם כל אשר יחפוצו. ומכל שכן שלא לצערם בדבר מה דקה מן הדקה, בכדי שלא יתבלבל דתם. צריך שיהיה להם הכל. שאף רגע אחד מנתחכם בחוכמה בינה ודת כולית בעבודה זו. כי חס ושלום ברגע אחת, ייקשלו, ייקלקלו כתר המלוכה. והנה בעת, אנחנו לא יודעים מה זה כתר, אבל שהיה פעם מלך, היה כתר, הכתר היה דבר חשוב. והנה בעת שבעלי מלאכות האלה עושים את שלהם כרצון המלך, ומתקנים את כתרו באופן הנאות, אז הנה אין המלך לעבדים שרוצים לבוא במשפט עמהם. אז צריך לדון אותם אם עשו את זה כמו שצריך. אם עבדו את הבעלי מלאכות כראוי, מה למשל אותם תמיד לעשות כל צריכים לשום חיסרון וצער כל דו, ואם ימצא שלא עבדו אותם כראוי, נעקם יש לצרים דמם ראשים לשרצי העובדי עבודת המלך. זאת אומרת, אלה שצרים לשמש את, את האנשים שעושים את הכתר, כן? אז דנים אותם אם הם, אם הם עשו מה שצריך. אם לא, אז, אם לא עשו מה שצריך, ועוד, או חז ושלום, אם עשו הפוך, אם צערו אותם, הפריעו להם, לא רק שלא עזרו, הפריעו, בוודאי שיקבלו את שלהם. ואומנם, אם הבעלי מלאכות לא עבדו כראוי את עבודה ההיא, ובראותם שיש למשל במנוחה מכל צד ומחסור למסם פני מלות קריסה מכילה שתהיה לאכול מדענים לשתות ממתקים וממילא על ידי זה ישנו שינת עולם ופנה לימים כל ימים בזה במחל משב שינה שער תוות הזמן ולא נשאר להם פני כלל עסוק בוודאי הכל אומר אם אלה בעלי מלאכה הם בסדר והם עושים מה שצריך אז דנים את כל אלה שצריכים לעזור להם שאם הם באמת עזרו להם או שיפריעו להם אבל זה הכל אם הם בסדר אבל אם הבעלי מלאכה לא בסדר ובמקום להתעסק עם מה שצריך עם הכתר, יתעסקו עם השטויות. ולא נשאר להם פני כלל לעסוק בעבודה. ומעט אשר עשו בעבודה לא היה לא תם ולא ריח, כי לא היו מרוכזים. וקיצרו במקום שהיו ראוי להאריך, והאריכו במקום שהיה צריך לקצר. והזהב, הכתם הטוב שהיה שם היה מלוכלך מתונף בטיט באפר, עד שלא היה ראוי בשים פנים לשים אותו לראש המלך. אז לא שייך דין ומשפט על עבדים. כי את מי הם צריכים לשמש? את הזבלים האלה? וממילא שוב אין דין משפט על עבדים המשרתים אם עשו צריכם כראוי או אם לא ציירו אותם כי עד הרב הכל רעתם היה עבור מנוחתם ושלום וטוב יפה עשו מה שלא שמשרתם כראוי על שעל כן אם לפעמים בא המלך לאיים בדבר הנהגה ההיא
בעבודת הבעלי מלאכות, עבודת המשרתים, הנה התחילה עיקר העיון בחקירה בעבודת הבעלי מלאכות, אם עשו עבודתם כראוי, קש הציבם, משני תמים. למה צריך קודם כל לדון את הבעלי מלאכות ואחר כך את אלה המשרתים? א', הוא אומר, כי הוא עיקר עשייה בעבודה, כי זה העיקר. אחרים הם רק התפילים. והשנית, כי אי אפשר לדון את המשרתים אם לא יחקר עבודת הבעלי מלאכות, כי כל משפטם תלוי בזה, אם עבדו הם כראוי, אם לא. כי מה שייך לזה? הרי העיקר זה הם. אם הם עשו את מה שצריך, והמשרתים לא עשו את מה שצריך, יש להם בעיה למשרתים. אבל אם הבעלי מלאכות גם לא עשו את מה שצריך, אז זה לא בעיה שהמשרתים לא עשו את מה שצריך. כי הם צריכים לכבד ולדאוג לבעלי המלאכות. אבל אם הבעלי מלאכות לא בסדר, אז זה לא משנה אם המשרתים עשו מה שצריך. כי לא צריך. למה? כי אין עניין. ואני משאל. והבאים המחרים יש הרבה פעמים דברים יפים בדרך הפשט. יפה, כן. זה ממש פשט. ואני משאל מובן. כי הנה נודע, כבר כתבנו כמה פעמים, שכל מצווה ממצוות התורה שאדם מקיים או כשעוסק בתורה ובתפילה, כולם נעשים כתרים לקונו ברוך הוא. כמה אמרה כתוב ישראל השבחה את פער? כמו שאומרים בשבת וחג, כסר כתר, יתנו לך השם אלוקינו. שמעשיך נעשים כביכול פאר ואתרה לראש, כמו המחזל במתנית, תנה, סנדלפון שמו, יש מלאך כזה שקוראים לו ככה. אתה יודע, יש משהו מעניין. יש מלאכים שנגמר באלף למד, כמו מיכאל, גבריאל, ויש מלאכים שנגמר בוו נון, כמו מה שמביא פה, או מלאך מתת, ועוד הרבה כאלה. מי יותר גבוה? אז דבר פשוט, אמר לי מישהו, שהמלאכים האלה יותר גבוהים, למה? כי אתה יכול לראות, המלאכים שנגמר באלף למד, אנחנו מזכירים את השם שלהם. אומרים מיכאל, גבריאל, אוריאל, רפאל. המלאכים שמלאכים, שהשמות שלהם נגמר בוו נון, לא אומרים את השם. יפה. אז לפי זה אפשר להבין, זה מישהו אמר לי, שישורון יותר גבוה מישראל. כי מה זה העניין של ישראל? שיעקב אבינו זכה להיות דרגה של מלאך. הפוך, הוא יותר ממלאך. אז נתנו לו א' למד ישראל, הוא נהיה מלאך. אחרי זה, השם ישורון קיבלו יותר מאוחר. מתי אנחנו, משה רבנו בבזות הברכה, הפעם הראשונה שקוראים לעם ישראל ישורון. כתוב גם במובן החיובי, אין ככל ישורון, וגם במובן השלילי, וישמן ישורון ואיבד, זה כתוב בפרשת האזינו. אבל בכל מקרה, זה רק אחרי 40 שנה במטבח, עם מתן תורה והכל, הם זכו, עם ישראל זכה לשם הזה. אז מי אומר באמת שזה יותר גבוה? אז זה הראיה. כי לישראל זה א' למד וזה ו' נון. יפה. אני אמרתי זה בתוספת ביור, אבל היסוד של הרעיון הזה אמר לי חבר שגר היום במנצ'סטר, בנם של קדושים, תמיד חכם, קוראים לו רב משה יצחק כהנא. אמר לי את הרעיון הזה. יפה. עכשיו, באמת, אוקיי. עכשיו ככה, הגבוה מחברו מלאך טוב תף שנה. הוא, המהלך הזה גבוה, יותר גבוה מהחבר המהלך שלו, עם מהלך תק שנה, והוא עומד אחורי המרכבה וקושר כתרים לקונו כביכול. וכתבו התוספות שם, אני צריך להעריך, רבי ירוחם ביקש ממני, שאני ביום רביעי בשיעור ולפני הצהריים, שאני אדבר על זה, הרי איך זה 13 מידות מסתדרים. אתה יודע, שאתה מונה בפסוק, השם השם כאילו רחום בחנון, בפשטות ממש אין שם 13 מידות. אבל חז"ל קיבלו שיש 13 מידות, אז השאלה איך מונים את זה? אז יש שני פירושים בתוספות, אני צריך לבדוק את זה עוד פעם בראש שנה, ויש המהלך של ארי הקדוש. תוספות יש פירוש הפשוט של תוספות, ותוספות מביא מגילת סתרים של הר"ן, ואחרי זה יש ארי הקדוש. אני לא זוכר בדיוק, אבל בערך השלוש מהלכים, מה שאני זוכר, יש דעה שהשם השם, זה גם כמהמידות, ויש דעה שאומרת, מה פתאום? זה השם של הקדוש ברוך הוא, זה לא קשור למידות. ויש דעה שאומר, השם הראשון, באמת לא, זה השם, אבל השם השני, זה כבר בא בתור מידה, שהוויה זה מידה. כי יש כאלה שטוענים, השם זה הקדוש ברוך הוא. וזה שם הוויה, זה שם העצם, זה תפארת. מה זה תפארת? רחמים. אחר כך יש 13 מידות של רחמים, שזה פרטים של רחמים. אבל השם השם, זה השם הכללי. זה הטענה של כאלה שלא מונים את השם השם ל-13 מידות. ויש כאלה שאומרים ש... כן.
אבל אז אני לא זוכר בדיוק מה השני מהלכים בתוספות ומה המהלך של הארי הקדוש. זה צריך לזכור. בכל מקרה, לפי ה... זה... נגיד, במהלך הפשוט ממש, זה יוצא ככה, תראה. זה הכי מסתדר, בפשט. אבל בסוף זה לא בדיוק ככה, תראה. השם, תסתכל עליי. השם, השם. קייל, רחום וחנון, ערך אפיים, רב חסד ואמת. נוצא חסד לאלפים, נוצא אבון, ופשע, וחטא ונקי. זה כתוב בדבורה, זה כתוב לך הכל. לא, בתום הדבורה לא כתוב זה. תום הדבורה הולך בכלל על ה-13 מידות של מיכה. נכון, זה קשור ל-13 מידות האלה, אבל בעיקרון הוא מסביר את ה-13 מידות של מיכה. תום הדבורה בכלל לא מסביר את ה-13 מידות של התורה. כמובן שה-13 מידות של מיכה זה קשור ל-13 מידות של התורה, כי הכל קשור. אבל זה מה שהוא מסביר. אני אומר לך, זה בפשט הכי מסתדר ככה. כן, אבל כן. למשל, הארי הקדוש שלא הולך ככה, כי נראה לי שהארי הקדוש, השם השם הוא לא מונה למידות, כי זה לא פרטים, זה הכלל. אז הוא, מה שהוא עושה, נוצר חסד לאלפים. בפשט זה לא מסתדר, כי זה משפט אחד. אבל בקבלה זה לא הולך לפי הפשט. נוצר זה יכול להיות מידה לעצמה, חסד מידה לעצמה, לאלפים. אני לא זוכר בדיוק. צריך לבדוק את זה, בעזרת השם לבדוק את זה, איך זה הולך. אוקיי, אז כן, בחברו מאלף תפקין שנה. הוא כתבו את התוספות שם, מתפילתם של צדקים הוא עושה עטרות. אנחנו אומרים שמכל המצוות, אבל התוספות אומר מהתפילות. לכן אמרו במדרש, בפסוק שומע תפילה עדיך, המלאך הממונה על התפילות, נטל כל התפילות ועושה אותן עטרות. אז משהו מעניין, המדרש והתוספות אומרים שהקטע נהיה רק מהתפילות. הם לא אומרים על ה... ונותם בראשו של הקדוש ברוך הוא, ואין עדיך אלא עטרה, שנאמר כולם קדית תלבשי. וכאשר כתבנו בפרשה הקודמת, וכן, אבל הוא אומר שזה לאו דווקא. וכן, בכל המצוות ומעשים טובים שישראל עושים בעולם הזה, כל אחד ואחד נעשה כדוגמת האבן הטוב היקר, להיות עולה ויושב בראש של כי העולם, השם כביכול ברוך הוא. ועל כן, מאחר שבידינו עבודה גדולה וחשובה כזו, אמרו חז"ל, כשישראל עושים רצונו של מקום, מלאכתה נעשית על דרכים, אנחנו לא צריכים לדאוג, אין צריכים לדאוג לאוכל שלנו, לשתייה ולכל, למה? כי אנחנו, יש לנו משהו אחר מה לעשות. כי כל הבריאות עיקרן לא נבראו, אלא בשביל זה להכין לנו לחם ומים, כל אצלכנו, ולשמשנו, כמו שנאמר, ועמדו זרים, וראו צונכם, בני נחר, יקרחם וקומכם. ונאמר, והיו מלאכים אומנייך, כלומר, הבזור הקודש של הפסוק, כלחמנו הם, כי הם צריכים לדאוג ללחם שלנו, אין שם. ועל זה נאמר, לו, אח עשיו ליעקב, שלמען זה נברא עשיו, למה הוא נברא? להיות אח, הכוונה אח וטפל ליעקב, למעלות לו הצטחוסו והצטחות ביתו. אז לכן זה היה באמת המלאך של יצחק אבינו, שהוא רצה שמי שיתעסק, למה הוא רצה לתת את הברכות לעשיו? כי הוא אמר, אתה צריך לשבת ללמוד, אתה צריך כסף? עשיו צריך הוא שיהיה לו כסף ויפרנס אותך. אבל רבקה הבינה יותר טוב, היא אמרה, הוא לא יפרנס, אין לנו ברירה, חייבים לקחת חצי מעם ישראל שישבו וילמדו, וחצי שישבו ויתעסקו במסחר, כי אם נסמוך על הגויים, אתה לא יכול לסמוך עליהם. וגם זה לא שפע קודש, זה לא עוזר, זה מוריד. דרך אגב, מה שהוא אומר, הבר ממחיים, מלאכתן עשית על ידי אחרים, אז יש קושייה גדולה שאומר, ששואל המרשה. הקושיה היא ככה. חז"ל אומרים, כאן כתוב, ואספת בגניך, ובתנ"ך כתוב, מה שהפסוק שהוא אומר פה, ועמדו זרים וראו צונכם ובני נכר יקרחם. הגויים עובדים בשבילנו. אומר הגמרא, כאן בעושים רצונו של מקום, אז הגויים עובדים בשבילנו. וכאן בלא עושים רצונו של מקום, אז אנחנו צריכים לעבוד לבד. שואל המרשה, סליחה, מה זאת אומרת לא עושים רצונו של מקום? מה כתוב? והיה עם שם עולה, ואת השם אלוקיכם, זה נקרא שלא עושים רצונו של מקום? יהודי אוהב את השם ומתפלל כמו שצריך, זה נקרא שלא עושה רצונו של מקום? הבנת? כן, כן. עונה המרשה ככה. אומר, תשים לב, בפרשה ראשונה כתוב, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מועדיך. מה זה מועדיך? מונחה. כסף. מונחה? נכון. בפרשה השנייה כתוב, כל נפשכם, מסירות נפש, הכל בסדר, עד לכסף.
יש לך אדם שממונו חביב עליו יותר מגופו. וכתוב באיזשהו מקום שזה דווקא הצדיקים שכל הגדול מחברו יצחו גדול למנו, היצר של כסף לצדיקים זה יותר. הוא מוכן מסירות נפש והכל, לפעמים עד לכסף. אומר המרשה, זה הכוונה. נכון, הוא יהודי צדיק, יש לו מסירות נפש, שיהיה לו פרנסה, יהיה לו הכל, אבל הוא צריך לעבוד לבד. הוא לא בדרגה שהגויים יעבדו בשבילו, מכיוון שהוא לא מושלם, כי בעניין של כסף הוא לא מוכן. יפה. יש עוד מהלך בזה, אבל לא משנה עכשיו, אוקיי? טוב. וכשהבריות אינם ממלאים, אז רצון יצא לעבוד עבודתם. ומכל שכן, כשעוד אימם מצערים אותם, הם מחסרים לחמם ופרנסתם, הנה ראתם רבה וגדולה עד מאוד, והתלו את שלהם מתחת ידם. ומכל שכן, דכל שכן, כשמטלין נוטלם מדברי תורה וקיום המצוות על דקישוי השיעבוד המסים והרנונות, מחשימם הערבים, מה שעושים לנו, ששמים עליהם ודאי עונשם קשה מאוד בקרוב ממש, וגדול אבונם צבא נקם ישיב לצבא בקרוב, ירסקו אותם, אחד בהם לא ישמע מחשימם מזכרם. ואומנם, אז זה מה שאומר, לכן צריך לדון אותנו קודם. כי אם אנחנו בסדר והם לא בסדר, הם לא עושים, אז באמת מגיע למה שמגיע להם. אבל אם אנחנו חד ושלום גם לא בסדר, אז זה לא כל כך טענה עליהם שהם לא משרתים אותנו, כי מי אנחנו? אפילו שזה לא בדיוק, כי באמת היהודי הכי גרוע יותר טוב מהגוי הכי טוב. אבל בכל מקרה, בשביל הקטרוג, בשביל היושר, מלך אוהב צדקה במשפט, אז צריך קודם לבדוק אותנו. אז... ואומנם כשחס ושלום אין עושים רצמן של מקום בשלווה, במלוכה גרמו הרעה, כנאמר, וישמן ישורון ועיבד, ואומר שמנת, אביתה כסיתה, ואיתו של כעסהו, ממילא לא יגיע עונש עליהם. אז גם להם לא מגיע כל כך עונש על מניעת הכנת צורכם, אבל לא על צערם, פה מדגיש. גם אם לא מגיע להם עונש, מכיוון שאנחנו לא בסדר, לא מגיע להם כל כך עונש על זה שלא פרנסו אותנו, אבל לצער אותנו אין להם רשות. ולמה לצער? מה הקשר לצער? על זה מגיע עם כל האנשים לחסל אותם, שלא יש כלום מהם. אבל לא על צערם מה שמצערים את ישראל. וזה אמר הכתוב, אני קצפתי מעט והם עזרו לרעה. כלומר, אני קצפתי רק מעט. מה זה מעט? שלא יצטרכו לפרנס אותנו. שלא יהיו הם מכינים צורכם ולשמשם. אבל לא שיראו להם והם עזרו לרעה לצערם, ובזה ודאי דם עבדה ויקום. ועל כן, הנה המלך המשפט ששופט עמים במישרים, גם את הגויים, הוא שופט ישר. כשרוצה לאיים בדינם, צריך קודם לאיים ולחקום מה איתנו בדיני ישראל בעבודה, כי הכל זה סביב עם ישראל, אשר הם עובדים אותו, אם קראוי לעבודתו, אז מחויבים הם להחזיק ידם ולתמכם בכל תוקף ועוז, בכדי שיעמדו הם על משנתם לשרת לפניו בכל עוז, והם שהפכו הכרה על פייה, ולא די שלא יתמכו את ידם, אף ריפו את ידיהם, הם עוד הפריעו, מעבודתו יתברך בכל מצער וצרה, שעושים הם ועד השמם בראשם בנשא, שעיר עליו. את כל עבונתם. ועל כן ישראל נכנסים תחילה לדין, כי כל דין הבריות תלוי בדין ישראל כפי ערך זכויותיהם ומעשים הטובים. כן נדונין הבריות על הרעותם את מעשים של ישראל וקיפחו את פרנסתם. כי אף שעל צערם לישראל נדונים בין כך ובין כך כנזכר למעלה, מכל מקומנו דומה המצער עבד המלך שאינו אוהבו כל כך, למצער עובד המלך את בנו או בנו היקר בעיניו ועובד עבודתו. מה אומר? אומר, אוקיי, טוב, על זה שלא עזרו לנו בסדר. אבל על זה שהם מצערים אותנו, הרי הוא אמר למעלה, שגם אם אנחנו לא בסדר, אין להם זכות לצער אותנו. אז מה זה משנה? הוא אומר, זה כן משנה. למה? כי זה לא אותו דבר שמצערים את הצדיק, או שמצערים את הרשע. גם אם מצערים את הרשע, זה לא בסדר. אבל מכל שכן שמצערים את הצדיק, ולכן, בשביל לדון, בשביל שיהיה ידין עמים במישרים, צריך לדון אותנו תחילה. וזה מרמז במילה, וזה מה שבר ממחיים הולך לדבר כנראה, וכולם מדברים פרשת אתם ניצבים, שהיום מרמז על ראש השנה. זה כנראה למה שהוא הולך להגיע, שהיום רמז, כתוב בזוהר, שהיום רמז לראש השנה, שאז כולם עומדים לפני השם. כל באי עולם ירבו לפניו כבני מעון. אז למה התורה מתייחסת דווקא לכל איש ישראל? כי דנים קודם את עם ישראל. וזה מרמז במילת בראשית, שבהתחלת התורה... כי בראשית היא בתשרי, ככה בראשית אותיות בתשרי. וגם ישראל נקראו ראשית, לומר, שכל המשפט הנעשה בתשרי, הכל זה סביב ישראל, הכל של ישראל. כי גם משפט כל העולם שייך על ישראל, לערך שהם זוכים במשפט, כן התחייבו הבריות בדין. אם אנחנו בסדר,
מגיע לנו טוב, מגיע יותר לשונאי ישראל. אם אנחנו לא כל כך, אז מגיע להם פחות מכות. מגיע להם בכל מקרה מכות. אבל אם אנחנו צדיקים, מגיע להם עוד יותר מכות. יפה. אמר לך יפה. ובאמת רש"י מביא בפרשת עקב את העניין שתמיד אין השם אלוקיך הבא מראשית השנה עד אחרית שנה, שבעיקר מה שדנים בראש שנה למעלה סביב עם ישראל וארץ ישראל, כי זה המרכז. כי הכל זה תפל. ובזה נבוא בביאור הכתוב באמור אתם ניצבים היום, כי נעזור הקדוש כתב פרשת פנחס ר' למד א' בכל אתר שכתוב היה היום, היום סתם זה ראש השנה, זה ראש השנה אין שם, וגם אנו נאמר ביום הזה נאמר כאן שמרמז לראש השנה, ובלא זה הנה כבר כתבנו במקום אחר פירוש הגון על המבואר בשולחן ערוך, וזה לשונו אור החיים סימן תו למד, שבת שלפני הפסח קוראים שבת הגדול מפני הנס שנעשה בו, ורבים ראו ותמו שאב לייחס הגדולה ליוד בחודש אף אם חל בחול, כמו שכתוב בתז ובמגן אברהם שם. אתה מכיר את הקושיה? מה זה הנס של שבת הגדול? מה הנס? היה שני נסים בשבת הגדול. נס אחד שקישרו והם אמרו למה אתם קושרים, אמרנו אנחנו הולכים לשחוט את העבודה זרה שלהם, והיו שיניהם כאות, והיה נס שלא יכלו לעשות לנו כלום. עוד נס מבואר במדרש שמה, שהם שמעו על מה שהולך, אנחנו סיפרנו להם שהולך להיות מכת בכורות, ואז הבכורים השתגעו, לקחו את הכלים מהם, כן, שמה? לקחו את הכלים מהם. איזה כלים? את זהב של הזה, את כל הזהב. לא, שהבכורים השתגעו, כי הרי כבר ראו שמה שמשה רבנו אומר זה מתקיים. כבר היה 9 מכות. אז הבינו שזה הולך להיות. אז הבכורים הלכו בכנסת, ועשו בלגן שישחררו את עם ישראל. כן, זה לא ידעתי. כתוב במדרש. ואז הם לא רצו, ואז התחילו להרוג. על זה מה שאומרים לסכסך מצרים ומצרים. מזה בא המשפט לסכסך מצרים ומצרים. הבכורים התחילו מלחמת אחים, מה שמם? שהיא מלחמת אחים בין הבכורים לעם. לכנסת, לזה. נהיה מרד כזה. וזה זה, זה עוד נס שהיה בשבת הגדול, שזה נקרא זה. אז בכל מקרה, מה הקושייה? הקושייה היא, בכל מקרה, מה זה קשור לשבת הגדול? כי אז במקרה יוד ניסן היה בשבת, שבת לפני פסח היה יוד ניסן, כן? אבל אומר, למה לא קובעים את זה כמו כל החגים בחודש? למה קבעו את זה? לפי ה... לזה. יש הרבה תירוצים על זה, אבל אז, כמו, בערנו שם על פי המבואר בזוהר הקדוש הזה, של רבי יהודה פתח כתיב, והעבר החלקים את יום השביעי, לאח את טענה כל ברכן ולילה אותה לפיום שאתה עליהם. ותן המאי לשחמנו שנדעים, דחנו לכל שדיון ללוד. כל אחד ואחד יום נצט במירוכות, מזור ויום שיעות כאן. הנה רואים מזה שכל הברכות והטובות והחסד שנעשה בכל ימי השבוע לכללות העולם או לאדם פרטי, הכל נעשה ונתמשך בשבת קודש שלפניה. שעוז נתברך המעיין במקור מים החיים בטובה זו או בברכה זו, הוא קדומה. ומשם נמשך למטה בשש ימי המעשה ביום הראוי לאותו טובה והברכה. כי כל עניין הטובה והברכה שייכת לאיזה מידה מיוחדת שאותה הטובה שייך אליה, ובדבריך המידה היית תימשך במאי השבוע ביום משך למידה זו כנודע למשכילים. אשר על כן, הנה הטובה הגדולה והנס שנעשה ביציאת מצרים ביחד מאה שבוע, הנה ודאי כבר נמשך ונעשה הנס הזה בשמי השמיים במקור בשבת קודש שלפניו, כי כל בכלל דלי נפסת ואין ביום שאתה עליהם, ואם בפרט אלה משהו בכלל, אבל כן שבת שלפני הפסח קוראים שבת הגדול מפני הנס שנעשה בו, כלומר הנס של יציאת מצרים, כבר נעשה בו בשבת הזה שכולו צבור בכל שעשים, אם נעשה בו כמו שתהיה עם דלכן קוראים שבת הקודש שמורה להגדיל לבנס, מה אומר? אומר... טעם אחר, למה זה נקרא שבת הגדול? כי כל הנה של יציאת, הכל זה מתחיל בשבת לפני. אז פשוט ששבת לפני כבר התעורר למעלה הנה של יציאת מצרים, שאומנם בפועל זה היה בליל הסדר, אבל בכוח, בעולמות עליונים, זה התעורר כבר בשבת לפני. יפה. אז למה זה נקרא גדול? אומר על דרך הכתוב, היער ישראל, את היד הגדולה, גדולה זה חסד. ונמצא את הלמד מזה שגם ביום הגדול והנורא את משפט עמו ישראל בראש השנה והקצבת חיותם ופרנסיתם ומזונותיהם, הנה הכל נעשה ונמשך בשבת שלפניו במקום מים החיים. אבל כן, אז אם אנחנו אומרים את זה בפסח, זה גם בראש השנה. שהשבת שהולך להיות עכשיו שבת סליחות, שזה שבת בראש השנה, וזה תלוי כל הראש השנה. כל השנה תלוי בראש השנה, אבל ראש השנה עצמו במה תלוי? בשבת סליחות. אבל כן מבואר בשולחן ערוך שלעולם קוראים אתם ניצבים קודם ראש שנה, למה אין שם? זה לא סתם לפי שהוא מרמז על ראש שנה, אתם ניצבים זה מרמז על ראש שנה, והראש השנה נרמז ונחקק בשבת שלפניו, על כן קוראים אותו בשבת הזה. והנה, אז באמת מה רציתי להגיד? כן.
והנה נודע אומרם זל בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, ועניין הוא כי כל הנשמות מתראים לפניו יתברך. ביום הזה גם הגויים וכפי ערך שלמותה ומראה, כן גוזרים אליהם משמיים בשלושה ספרים הנפתחים בראש השנה. איך הוא נראה בראש השנה? הוא כבר כתבנו שעיקר המשפט לישראל הוא. ושם משפט העולם הכל תפילים אל המשפט הזה. ולזה אמר כתוב, נכון מאוד, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. כלומר, אגם באמת אומר הרי שכל העולם עוברים לפניו כבני מרון. אז למה עושים עסק רק לעם ישראל? בעצם יותר טוב, למה נתנו את החג הזה רק לעם ישראל? הרי זה יום דין של גויים גם כן. כי הם רק בדרך תפל, מכל מקום העיקר הוא מה שאתם ניצבים, והכל כולכם, כי העולם תפלים עליכם. אתה רואה, ארץ ישראל כזה קטן, כל העולם רוצה את זה. כי אף אגב דיו לך זה מה זה חזה, שהכל זה עם ישראל וארץ ישראל. וזה, וכולם, ואינכם ניצבים היום כתן שמגרם שנשמתכם, מתראים ועומדים לפניו יום הזה להביט על מסעים מראים, באמור, הרייני את מראי, הקב"ה אומר לנו ראש, אני רוצה לראות אותך, איך אתה נראה. לכן צריך להתכונן. והרבה יש לך להירה בפחד ואימה, ברטת וזיה וחלחלה וחרדה גדולה, בבושה והכנעה לומר, איך עשה פניי, הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו. שם על הביט על מעשיי ומריתי, ולזה פרד ואמר, ראשיכם, שבטיכם, כל ישראל, כלומר, אלו הם העיקרים העומדים בדין אשר בשם איש ישראל יכונה. ואחר כך אומר, פרד התפילים. עליהם, ואמר, טפכם, נשיכם, מחוטב עציך, עד שבמך ולחור פלו, מה שפרט חוטבי עצים שווי מים, בכי החוטב עצים אינו בכלל ישראל. מה זאת אומרת? הרי אמר, כל איש ישראל, בטח שמחוטב עציך, עד שבמך גם כן. אז באמת לפי רש"י אפשר להבין, כי רש"י מבין שזה היו גבעונים שעשו מזה, אז הם לא היו גרי צדק ממש, יותר גרי עריות, אז אולי הם לא בכלל ישראל. זה אפשר לתרץ. אבל הוא אומר כך, או גזירת הכתוב שיהיה הוא דווקא הפחות שפחותים של ארץ ישראל, מה שחושבים למטה מכל, ולא מצינו, פה הוא שואל פה עוד שאלה. קודם כל הוא שאל שאלה, וכי החוטב עצים אינו בכלל ישראל? או, זו שאלה אחרת. אומר את זה בצחות. זה גזירת הכתוב, זה סתם, זה בצחות, אומר את זה בצחוק. אומר, זה גזירת הכתוב, זה, הכוונה, זה חייב להיות שהחוטבי עצים השאבי מים, שהם אנשים הגרועים, אולי הם הצדיקים. ככה? כן, הוא אומר את זה בצחות, כן. או גזירת הכתוב, הוא מתכוון את זה בצחות. גזירת הכתוב שיהיה הוא דווקא פחות שפחותים של בית ישראל, מה שחשנו למטה מכל, ולא מצינו גדולי חכמי ישראל שהיו מהן חוטבי עצים, ומהן שווי מים, והן עוסקים בתורה, עד שהיו מכלל מתיקי השמועה, איש מפי שעד משה רבנו עליו השלום, היו תנאים והמוראים שהיו חוטבי עצים ושווי מים. אתה מבין את הש... כן. מבין, כן, מבין. הגזירת הכתוב, זה כזה בדיחה. כן, כן. זה בדיחה כזה. אוקיי. כן. ועין ברש"י ז"ל. אז רש"י באמת מסביר מה שאני אמרתי. כן, מגוונים. כן, אבל ואומנם לפי הנאמר ירמז בזה על כללות הבריות שלא נברו קים לשמש את ישראל לעבוד עבודתם כנזכר למעלה. וזה אמר, מחות תבי צחה, עד שאוהב ממך, כלום הכללות העולם שנברו להיות חטבי צחה, הנה גם הם עומדים בדין ונכללים כאולם בדינך כנאמר. אז עכשיו זה באמת מסתדר יותר, זה מסתדר עם רש"י באמת. שהכוונה הם לא יהודים. הם לא יהודים, אבל אחרי שדנים אותנו, דנים אותם גם כן אם הם שימשו אותנו כמו שצריך, או שעשו הפוך. וגמר אומר לברכה בברית השם אלוקיך, כלומר, כי מכל המשפט הזה, נעשה בראש השנה, הכל מה שהיה בשמחת תורה, איך שהרשעים האלה קוראים לזה שביעי באוקטובר, שם רשעים מרכב, כל השמאלנים האלה שנתנו את השם הזה, הכל זה החליטו כבר בראש השנה לפני. ראש השנה מחליטים את הכל, ובפרט מה שקשור לעם ישראל וארץ ישראל. הכל זה למען הקים אותך היום לעולם, כי זה עיקר התראות הנשמה מעשית בני השם יתברך ומשפטה, לראות באיזה אופן תבוא בברית השם לעבוד עבודתו יתברך. מה בודקים? הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לראות אותך. בוא, רוצה לראות אותך. מה רוצה לראות? איך אנחנו נראים? כי יש נשמה שתעבוד את השם מתוך הרחבה ושלווה ומנוחה. יש אחד שזה שנתתי לו כסף וחוות הדעת, זה עזר לו לעבוד את השם. אז אם זה עוזר לו, אני אמשיך לתת לו כסף. אבל יש נשמה שזה עשה הפוך, וישמע ישרון ואיבת. אשר תיבות מתוך החווה, ותוכח, אתה לא יודע איך להשתמש בכסף, אני לא אתן לך כסף. כי אני רואה שזה עושה לך הפוך. ותוכח להיות בדוחק בכדי שתעסוק בתורה, על כל פנים מתוך הדוחק. וכפי שלימות הנשמה ומראה בראש השנה, תובחן
איך, תזכיר לי, אני אגיד לך משהו יפה מהרבי מרוז'ין. תובחן, איך יוגזר לי על השנה הבאה, באופן שתעבוד את שמו יתברך, אם ברחבה, אם חס ושלום בדוחק. אם אתה מראה שהרחבה עוזר לך, אני אתן לך הרחבה, אבל אם בטלת מן התורה, יש לך בטלים הרבה כנגדך. אמנם, אם כל זה הבחירה ביד האדם, בסופו של דבר הבחירה ביד האדם, וזה אומרו לא עברך בברית למען הקים שכל המשפט ולא עברך בברית השם להקים אותך להיות לו עולם שכן גזרין עליך בהסדר שתבוא עם ברית ולהיות לו עולם כנאמר ואמר עד דור אחרון עוד שתי דקות מפעלים מלך כבר, מה? לא, יש איזה משהו יפה מהרבי מרוז'ין שאמר קשה זיווגו של אדם כקרת ים סוף קשה פרנסתו של אדם כקרת ים סוף מה הקשר כקרת ים סוף? אומר הרבי מרוז'ין ככה אומר ש... מה הקושי בקריאת ים סוף? הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא יתנה עם הים בבריאת העולם שמתי שעם ישראל יוצאו לעבור הוא חייב לפנות להם מקום אז מה הוא מתווכח? מתווכח עם משה רבנו אני זקן ממך ואני זה מה העניין? בפשטות הגאון מבין לומר כי זה היה לפני הזמן זה היה הטענה שלו כי זה היה לפני הזמן אז אומר הרבי מרוז'ין נכון, הראו להם הראו לשרו של הים יהודים צדיקים, פתאום הוא רואה אנשים, כמו שכתוב, הללו והללו, הללו עובדי עבוד הזרה והללו, זה לא אותם אנשים שהראו לי, לא על אלה אנשים דיברנו. זה מלאכם. ולכן, זה היה הקושי, אומר הרבי מרוז'ין, אומר, שמה הקשר כשזיווג קריאת ים סוף, כשה פרנסתו. אומר, מה זה קשור לקריאת ים סוף? כי מה היה, הרי מה באמת, למה הים לא רצה? הרי אמרו לו, בבריאת העולם יתנו איתו. הוא אומר, לא דיברו על אנשים האלה. הוא ראה יהודים צדיקים, פתאום הוא ראה הללו אנשים, לא בדיוק. לא על זה, כן? לא על זה דיברו, וזה היה קושי. הוא אומר, בשידוך זה גם ככה. שידוך, הראו לו איזה בחור צדיק, פתאום זה לא על הבחור הזה דיברנו. שדיברו 40 יום קודם יסירת הולד, לא על הילד הזה דיברנו. אותו דבר פרנסה, הוא אומר, בראש השנה הוא עומד עם מטלית וזה... עכשיו שהשפע מגיע, זה לא אותו בן אדם. לא מי הבן אדם הזה דיברנו. פנים חדשות הגיעו לכאן. מזה, אני יש לי ראייה, זה מהמדרש גם משמע. תגיד לי, בילך, ניצבים בילך, בזור, נדמה לי בהתחלה. שם זה כתוב? עם הקשה זיווגם. אה, וואו. זה משמע... שיורדים לשמה. כן, זה משהו מעניין מאוד, שבפשטות בגמרא, תמיד הדרשנים באירוסין, מדברים על קשה זיווגו של אדם קריאת ים סוף וזה. ופשוט בגמרא משמע שזה רק בזיווג שני. כן, כי הגמרא בפירוש אומר, כאן כתוב קשה זיווגו, וכאן כתוב 40 יום קודם מסירת הוולד, כאילו זה סתירה. אם זכה, לא זכה. כן, כן. ב-40 יום אם זכה, לפי מעשיו. לא. זיווג ראשון לא יכול לשלם? לא, הגמרא בפירוש לא אומר ככה. הגמרא, בשביל הגמרא זה כאילו סתירה. אם זה 40 יום, לא היה צריך להיות קשה. אומרים חז"ל קם בזיווג ראשון, קם בזיווג שני. בגמרא כתוב ככה, זיווג ראשון זה לא קשור למדווגים לפי מעשיו. זיווג ראשון זה מציאות, זה אוטומטי הולך, לא משנה זכית או לא זכית. זיווג שני זה מדווגים לפי מעשיו, ואז זה באמת קשה, כי בודקים, אתה כן ראוי, לא ראוי. אבל זה לאחורה לא מסתדר עם מה שהדרשנים מדברים ברוסין, שקשה זיווגו, כי זה, לפי הגמרא זה לא קשה זיווג ראשון. אוקיי, אבל ראיתי... שזה כן מסתדר, הרי במרוז'ין כאילו מה שהוא אומר, משמע שזה גם בזיווג ראשון. ובמדרש בפירוש משמע שזה גם בזיווג ראשון, וגם בזוהר, בפירוש משמע שזה גם בזיווג ראשון, וכאילו הם כולם מבינים שיכול להיות 40 יום קודם יצירת הוולד, ועדיין זה קשה. זה לא, ועדיין זה קשה. הגמרא מבינה, אם 40 יום, אז זה לא אמור להיות קשה. אבל הם מבינים, עדיין זה קשה. זה בעזור גם שאומרים את זה ב... שאומרים את זה ב... כן, הקושי אומר שם, בכלל דבר, הרי מה אומר בקושי? זה זוהר, זה ידוע. זה הזוהר שאומרים את זה בחנוכת הבית. פתאום שהבן אדם נהיה צדיק. חנוכת הבית שם. פתאום שהבן אדם נהיה צדיק. אז עכשיו צריך הבעל שהתחתנה איתו להוציא אותו. זה הקושי, איך להוציא אותו. אז או על ידי גירושים, או על ידי חז וחלילה לוקחים אותו מן העולם. ככה כתוב שם. שם ישמע. במפורש. אז הוא אומר לא, אבל היה עדיף על ידי גירושים, למה צריך את האפשרות לקחת מן העולם? שם הוא כותב שלמעבל הזה יהיה לו קשה מאוד לראות, עדיף שהוא ילך מן העולם,
ולא יראו אותה מתחתדת עם הזה. כמו שכתוב אצל משה רבנו, קינה אחת, מיטה אחת הוא לא אלף קינות. ככה זכור לי. מה שכתוב אצל משה רבנו, מיטה אחת הוא לא אלף קינות. כן, עם יהושע. כן, עם יהושע. לראות את אשתו, גר עם מישהו אחר, זה הכי קשה. הסיפור בגמרא, למה שנחרב בית המקדש, שהוא ראה הזה ולזה, שמה שהוא עשה, שגרם להם להתגרש, והוא צריך לשמש לזה ולזה. על זה נחרב בית המקדש. מה שאני מדבר עם הקינה עם משה, זה עם יהושע, אז אני לא ידעתי את זה. שיהושע כאילו כביכול דיבר מה קודם, משה שאל אותו, מה הוא דיבר איתך? שאתה דיבר, הוא דיבר איתך. אתה אמרת לי שהוא דיבר איתך? לא אמרת לי. איפה אני מסביר תמיד? מביל, איזה מדרש מביל הרב. פה מה שצריך להסביר, תמיד אני מוסיף לזה, כנראה שהקדוש ברוך הוא רימז לו ליהושע שיגיד את זה. ישוע לא היה כזה חוצפן להגיד. כן, נכון, כי הוא נער לנכון. הקדוש ברוך הוא רימז לו, תגיד לו ככה. תענה לו ככה. כי אני לא נפטר ממנו, הוא עושה לי פה בלגן. תגיד לו ככה, ואז הוא יבין. יפה. הרי שלא יאמרו, התלמיד זה לא יפה, שהתלמיד כמה, הרב כמה קשה, ותלמיד כמה סמן. זה חזק מאוד. כן, כי אחרת אין לזה. יהושע תמיד עדין, מה? נער לא יענוש. בטל, בטל למשה רבנו. ביטו לנו זה פתאום, מה? זה היה הוראה מלמעלה, זה היה הוראה מגבוה. זה הוראה מגבוה, בטח. כן, אז בכל מקרה, אבל גם כי בעניין זיווג ראשון וזיווג שני, זה לא כזה פשוט, כי הרי הקדוש אומר שלפעמים, זה אפילו לא זיווג ראשון, השטן הכניס איזה שידוך. וזה רואים לפעמים מתגרשים ישר, אין ילדים אפילו, איזה חודש, חודשיים, אז הרי הקדוש אומר שלפעמים זה לא זיווג ראשון. נכון. עכשיו, מתי אתה רואה, התגרשו ישר אחרי החתונה, אין ילדים אפילו, משמע שזה אפילו לא זיווג ראשון. ואחרי זה יש היבץ, היבץ באמת אומר משהו אחר, היבץ אומר שיכול להיות, הוא מפרש שזה בכלל אחרת, זיווג ראשון וזיווג שני. הוא אומר, באמת, יש הזיווג הראשון, אבל אם הוא לא זכה, כמו שאתה אמרת, דוחים את זה ויש זיווג שני. זה לא, זה לא, אפשר בגמרא... משהו כותב שם, אתה יודע, לזכות לזיווג הראשון, כאילו, אם אתה לא ילד טהור, גדלת טהור, הכל טהור, אבל הפשטות בגמרא לא ככה. הפשטות בגמרא שהזיווג ראשון לא ככה. הגמרא בפירוש אומר, לא, הזיווג ראשון לא קשור לפי מעשר. אבל היבץ מסביר את זה באמת ככה. בוא יעני, והוא מחכה לך פה. אבל מנחה כבר, לא? מה היא אומרת? עכשיו מנחה? מתי מנחה? מתי מנחה? שאלה רק ככה. מה, אני רוצה להרוויח עוד צהות. מה, אני חכה לך בזמן הזה, אני יכול להרוויח עוד צהות? תגידי משהו, מתי מנחה? שש ורבע, תתחיל להגיד כל כך. השש ורבע יש לנו. אני באתי מוכן. למה? הדור האחרון, הנראה בביאור הכתובים, האלה והכתובים, מוכים יום עליהם. אחרי ביום. תודה רבה. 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 תמשיך. כן, נודע מדברי מרן הרב אריז"ל, אשר בעת שבירת הכלים הידועים ליודעי נסתרי תורתנו הקדושה, שהיה שבירת הכלים, כן, ירדו ניצוצות קדושות רבות אל הסטרא אחרא. רפח, רש פחת, רש פחת, מרב, מרב, רש פחת, חולה, עמו, ישראל, רפח, לכבן ברפח. רפיח, לחסל את רפיח. נכון, גם רפח. שיהיה רפח מת, מרחפת, רפח מת. מרחפת, ברוח מרחפת. וירדו ניצוצות, השבירת הכלים זה לא ברור, צריך לבדוק את זה. יש כאילו מביאים את זה, שזה היה, זה היה אחרי חטא צדת, אבל אני חושב שיש מהלך כזה שעוד זה היה עוד, זה עוד היה לפני זה. כי חייב שיהיה עבודה. אם לא יהיה איזה ירידה... איך אני ידעתי, בפשטות זה אחרי הגירוש מגן לעדן. כן, בפשטות זה ככה, נכון. בפשטות זה ככה. אבל גם אם זה היה ככה שזה אחרי, אז זה גם כן, הרי במדרש כתוב בפירוש שעץ הדת זה היה מחויב להיות. זה ירידה צורך עלייה שזה היה חייב להיות. בוודאי, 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 זה הפך, זה מעלה את הגבורה. כי בגן עדן לא היה שום עניין שום עבודה. שום עבודה. לא היה... צריך אקשן, צריך שיעשה משהו. זה חלק של העשייה פה ברב. יותר מזה, שכלול העולם לא היה, כי זה הכל היה מוכן. פה יש לך שכלול העולם ועבודו ושומרו, שאתה צריך לעבוד ולעדור ולהוציא וזה, וזה כאלה חלק... אבא לוקח לגו, אבא לוקח לגו. זה בטח, זה ידור. יש פה לגו, כן? הרבה מפרק את זה, נותן את הילד לבנות את זה. הילד חושב, אני עושה טובה לאבא, אני בונה לו בניין. האבא צוחק עליך, אבל האבא רוצה לתת לך הרגשה טובה שאתה בונה לו כאילו בניין. זה שבירת תקנים. הכל היה, הקדוש ברוך הוא שובר, זה שיהיה לך עבודה. לא, אבל גם המעלה היא של כל עבודת השם היא הרבה יותר גבוהה, כי אתה מתאמץ. אתה מתאמץ, כן. שלא ינם עד הכיסופה. בדיוק.
אז ירדו ניצוצות קדושות רבות על הסתרה אחרה, ולא רק סתם ניצוצות, וגם נשמות קדושות ירדו בעמקי הקליפות אחר חטא אדם הראשון, ונתערב האוכל עם הפסולת. פה אוקיי, והכל נעשה מתחילה לצורך תיקון העולם, כי ככה זה צריך להיות. הקדוש ברוך הוא ברא, כי היה צריך להתאבות הרע בעולם, בכדי שיהיה שכר ועונש, הבחירה בידי אדם ונתערב טוב ברע. ואינם שוכנים בכל הדברים אשר בארץ, מדומם, מצומר וחי שאינו מדבר, יש כל הניצוצות הקדשות. אם מאז נפילתם אל הדברים ההם, אינם, הניצוצות מצפים שיבוא צדיק ויעלה אותם. מצפים וממתינים עד אשר בו יבוא אל איש צדיק אשר בארץ. אז עובר, איך מעלים אותם? מי ששוחט את היצר הרע. אז עובר את יצרו, מתי, בעת השתמשותו בדברים ההם לצורכו, כמו אכילה ושתייה, ושאר צורכי הגוף, ומשבר ומכניע את התאווה הקשה והחמדה לגשמי דבר ההוא. למעלות אבות גופו, הוא מביט ולא מסתכל רק אל רוחניות דבר ההוא, לדבק עצמו ברוחניותו, אשר שם, ויעלה את עצמו ואת הרוחניות ההוא, לדבק בכל הקדוש, שכל בחינת הקדושה מאיתו הוא, והארץ עירה מכבודו, הוא מחזיר הכבוד למלך הכבוד למען איזה מלך הכבוד ולא ידום, שכאשר הוא משבר ומכניע את תוות חמדת לבבו, בכל צורכי הגוף ותוותיו, כן נשבר כוח הקליפה, והרע והפח נשבר, ובכוח כוונתו הראויה לשם, באמת מעלה את הניצוצות ההם מדום לצומח, הוא מצומח לחי, הוא מחי למדבר, הוא מדבר אל הנשמה. הוא חוזר על זה, אחד, שמתי לב, גם בסדרו של שבת, זה המוטו שלו. זו המוטו שלו, כאילו העניין הזה של של המלמט הלמעלה, של התקפיה, התקפיה, הוא מדבר הרבה על זה, גם באופן, גם בזה, להרים את זה, בשבת, כן, כאילו, הוא מדבר על זה. נכון, זה המהלך שלו. מה זה המהלך שלו? זה המהלך שלו. המהלך שלו, כן. והנשמה מדבקת בו יתברך, ועל ידי זה מדברים ניצוצי הקדושה. אתה לא צריך לחשוב להעלות את הניצוצות. אם אתה מתנהג כמו שצריך, זה אוטומטי. לא, אבל יש פה כן עניין. כן, יש עניין לחשוב. לא, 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 לא יש עניין של לחשוב, כמו שעניין של ההתאפקות. הוא תמיד חוזר על זה עניין של ההתאפקות. ההתאפקות. יאללה. רגע, רגע, זה כבר... לכן מעשה אדם, זה כבר משוחרר. רגע, אז נעשה שנייה, נגמר זה. כל מבחינת הנצזות, אשר הם נשאול שישמעתו... אוקיי, השם יעזור שנזכה לכתיבה וחתימה טובה וכל הישועות. יפה מאוד, היה.